ערב טוב, אני רוצה לדבר היום, לתת שיעור שהוא יהיה דוגמית, ממש דוגמית, לדרך ההילוך ולגאונות של הרב ברמות חזרחי, זצ"ל, קשה לי עוד להגיד את המילה זצ"ל. הוא יעסוק, זה יהיה שיעור קצר מאוד שהוא נתן, והוא ייתן צורת חשיבה שלו בצורת הלך הדיבור שלו, בדרך ההגדרה שלו, ממש ממש בזעיר אנפין. השיעור עוסק ביסוד החיוב במלאכת שבת לעומת החיובים בנזיקין. אני אסביר. יש הלכה, הלכה בהלכה פסוקה ברמה, על שולחן ערוך אור החיים, הלכות יום טוב, סימן תקי"ד, סעיף ג', הרמה פוסקה. מותר להעמיד נר במקום שהרוח שולטת כדי שיכבה. אבל אסור להעמידו שם אם כבר הרוח מנשב. זאת אומרת, כל עוד שהרוח לא נושבת, היא מפעם לפעם נושבת, אבל כרגע היא לא נושבת. היא תגיע, היא מרצה שב. יכול להיות שהיא תגיע עוד 10 דקות, עוד 15 דקות, עוד שעה. כי הרוח היא רוח מצויה. כרגע היא לא נושבת. אני יכול להדליק שם נר מתוך מטרה שהיא תכבה. זה שהיא תכבה נגרם למעשה בעתי. אני הרי שם את הנר הזה במקום שבו הרוח תכבה אותו. ובכל זאת אני פטור ביום טוב, כן. למה? אז אומר המשנה ברורה שם בסעיף קטן כ"ה, רוצה לומר שיכול לשלוט כשיבוא הרוח בטעם ההיתר, דאינו אלא גרם כיבוי בעלמא. על גרם אני פטור. אני חייב רק אם המעשה הוא מעשה שלי. אבל אם אני שם אותו במקום שאני גורם לכך שהרוח תכבה אותו, אני לא כיביתי, הרוח כיבתה, למרות שאני שמתי את זה במקום שהרוח תכבה. אין בעיה. זה לא איסור שבת, זה לא איסור יום. זאת אומרת, יוצא לנו שגרם של כיבוי הוא מותר. זאת לא פעולה שמיוחסת אליי. זה מותר ללחוץ שבת ויום טוב. עכשיו, בואו נסתכל רגע, אני רוצה להראות לכם, יש גמרא בבא קמא בדאטה. אם בן אדם שם את אבנו, סכינו, מסעו, בראש הגג, ומה קרה? באה רוח מצויה והעיפה אותם למטה וזה גרם נזק. האבן הזאת, הסכין הזאת, המסע הזה, כששמת אותם למעלה לא קרה, לא, זה לא היה גורם לנזק. אבל זה היה ברור שזה ייפול למטה. כי הרוח היא רוח מצויה. כאן כל הזמן נושבות רוחות. כשאתה שם למעלה, ברור שזה ייפול למטה ויזיק. אז הדין הוא שבן אדם מחטיא. הוא אחראי לזה. לא סתם הוא אחראי לזה, כן? גם בבבא קמא בדף כ"ב, כשמסבירים שמה זה אישו משום חיציו, אם אני שם אש והרוח תעביר אותו למקום אחר, זה כאילו אני יורך עץ. הרוח ואני משתפים פעולה, כמו בחץ, אני גורם לזה שזה ילך למרחקים. אז כשאני שם את האש כאן והרוח מעיפה אותו, מזיזה את האש, גורמת לה להתפשט, זו האחריות שלי, אני עשיתי את זה, אני חייב בנזיקין. יותר מזה, בסנהדרין בדף ע"ז עמוד א', תוספות דיבור המתחיל, סוף חמה לבוא, אומר תוספות שאם בא בן אדם וקשר אבן במקום שבו תבוא אש, תשמור ותשרוף אותו. הוא חייב בזה. או שהוא שם אותו במקום שסוף חמה לבוא, סוף צינה לבוא. הוא אומר תוספות שהוא חייב. כן, למאן דאמר אישו משום חיציו. ולעניין מיתה גם מחייבים אישו משום חיציו. בגלל אישו משום חיציו. הוא אומר תוספות אין הבדל בין אם הוא מקרב את האש אל הדבר, או את הדבר לאש. זאת אומרת שאני אחראי גם למשהו שהרוח תזיז אותו.
אם אני אחראי למשהו שהרוח תזיז אותו, אני אחראי בנזיקין, אני אחראי חס חלילה אם הבן אדם הזה מת, מה ההבדל בין זה לבין שבת? למה בשבת אני אומר שאני פטור? אני רק הרמתי, אני רק שמתי את זה פה והרוח באה, למרות שהייתה צפוי שתבוא. לעומת זאת בנזיקין, אם הרוח באה, זה נקרא שאני עצמי הבערתי, זה נקרא שאני עצמי איזה. מה ההבדל? את השאלה הזאת היא שואל אבנניזר. אבנניזר, בחלק אורח חיים, סימן שפ"ח, כותב, אשר הוגשה לו דברי הרמ"א, בסימן תק"י"ד סעיף ג', שמותר להעמיד נר במקום שרוח שולטת כדי שיכבה, משום דגרם כיבוי מותר ביום טוב. הלא הוא דומה לישוע משום חיציו, כמו אבנו, כן, אבנו וסכינו ומסעו, שהוא שם אותו בראש הגג ונפלו ברוח מצויה והזיקו. ולדעת תוספות, בעבודה זרה, בסנהדרין, דף ע"ז עמוד א', חייב ורוצח כאי גבנה מיתה, אז הוא הדין לחייב ושבת. שאלה מאוד שאלתית, מה עושים עם זה? מה עושים עם זה? בואו נחדד עוד יותר את השאלה, דקה לפני שאנחנו מנסים ליישר. יש ירושלמי בשבת פרק ז' הלכה ב', רקק, אדם ירק, והרוח הפריעה, העיפה את הרוק. חייב משום זורה. מה זה זורה? מה זה האיסור הזה של זורה? אז אני רק אסביר. יש לנו שלושה סוגים של ברירה בין שני דברים. אחד בורר, בוררים ביד, אוכל מתוך פסולת. סלקציה כזאת. מרקד, זה עושה את זה עם כלי, עם נפה. וזורה, עושה את זה ברוח. מה הוא עושה? הוא מבדיל בין המוץ של התבואה לבין הגרעינים, על ידי זה שהוא זורק את התבואה ברוח. המוץ, יותר קל, הוא עף, והגרעינים נופלים, וככה הוא מבדיל ביניהם. זה סוג של ברירה. הסוג הזה נעשה באמצעות רוח זורק. עכשיו, באה הגמרא, באה ירושלמי, ואומר שגם כשאתה יורק, זה סוג של זורק. והדברים נפסקו להלכה ברמה, בחוד שבת, שיימותת, סעיף זין, הרוקק ברוח בשבת, והרוח מפזר את הרוק, אז הוא חייב משום זורק. כן. לכאורה, כאן יש שאלה מאוד קשה, כי כשדיברנו על ברירה, כן, מה אני עושה? כשאני זורק, אני זורק את התבואה למעלה, הגרעינים נופלים, ואני מבדיל בצורה הזאת בינם לבין המוץ, המוץ אף, הגרעינים נופלים, אני מבדיל בין שני דברים. לעומת זאת, כשאני יורק, אז נכון שהרוק מתפזר, צריך להיות רסיסים של רוק, אבל לא נפרד דבר שהוא שונה ממין אחר, זה אותו מין, זה אותו רוק. טיפה אחת הולכת ימינה, טיפה אחת הולכת שמאלה, אבל זה אותו רוק. את התוצאה מהקושי הזה, אז הביאור הלכה מביא בשם ספר אלפי מנשה, זה באמת לא איסור זורה. זה איסור של להעביר 400 ברשות הרבים. המלאכה של זורה זה רק כדי להראות שלעניין שבת, רוח זה אני. זה מה שזה היה. בעצם זה לא זורה, אני אקריא את הביאור הלכה, הוא אומר ככה. פירוש דכוונת הירושלמי שבמעביר 400 ברשות הרבים על ידי הרוח, הוא על דרך הדוגמה כמו זורה. כי אף בזורה הרוח מסייעתו, ואפילו אף חייב, כן ברוקק, העברתו על ידי הרוח, הוא גם כן חייב, הוא נכון. כך אומר, כך אומר הביאור הלכה, וזה בשם ספר אלפי מנשה. הרמ"א חולק על זה, הרמ"א סובר שהאיסור הוא אכן משום זורק, ככה זה, זה בעצם זורק. עכשיו הדבר הזה, הרמ"א הזה, מעורר שתי שאלות. השאלה הראשונה שאלנו, איך זה זורק? אתה לא מפריד בין שני דברים שונים? זה אותו דבר עצמו, מה הפרדת? ובאמת רבי וייגר, יש רבי וייגר כזה, הוא כותב ככה בסימן ח', עובדהווה דרך הילוכי בשבת בחצר בית הכנסת, פה קהילת קודש ניסה. כוויגר עבר דרך חצר בית הכנסת אל התפילה או מהתפילה,
הוא ראה איש שופך מים מועטים מהצלוחית שלו דרך החלון לחוץ לחצר המעורבת. כן, הוא שלח, הוא שפך מים מהחלון. היה עירוב, אבל זה, הוא שפך מים לשם. ומדי השקפתי עלה ליבי, אולי יש בזה איסור של מפזר הטיפות, קונה אחד לכאן ואחד לכאן, אז אולי זה זורם. כן? ואז זה דומה לירושלמי, פרק על גודל, רוקד ויפריחו רוח חיים משום זורם. ודין זה הובל להלכה בגרות שולחן ערוך, אור החיים, סוף סימן שי"ט. אמנם, אחר העיון קצת, נראה לצדד הרבה להקל. למה? הוא מסביר, בגלל שמלאכת זורה הוא כאין בורר, הרוח מוליך ומפריד פסולת מהאוכל, אבל כאן הוא לא פסולת, הוא לא מברר זה מזה, רק מחלקו למים דקי, זאת אומרת למתזים של מים. אז מילא, לא בכלל זורר, אז זה לא זורר. מה שאומר רב קיבייגר זה סברה מאוד פשוטה לכאורה. מה הפשט ברמה? למה זה זורר? זאת שאלה אחת. השאלה היותר מהותית מבחינתנו, מלאכת זורע אתה רואה, שבשבת כשאני עובר ועושה משהו באמצעות רוח, זה לא גורע מלייחס את הפעולה אליי. אדרבה, כשהביאור הלכה רוצה להגיד, הוא מביא את האלפי מנשה, כשהוא רוצה להגיד שהאיסור הוא לא משום זורע, למה הזכירו את זורע? כדי להראות שגם מה שנעשה על ידי רוח זה אני עשיתי. אז אם ככה מתעצמת הקושייה של אבנזר. למה אני יכול להניח נר במקום שיש רוח מצויה? מה, כי הרוח עשתה את זה? כשאתה פועל בצוותא עם רוח, זה אתה פועל. זה לא הרוח, זה אתה. אז מה הפשט פה? שאלה שהיא עוצמתית מאוד. ובוחמות תרץ את זה בשנייה, הוא תירץ את זה כמין חומר על ידי ההגדרה, פשוט ההגדרה של הדברים. יש הבחנה מאוד יסודית בין ההגדרה של מעשה לעניין נזקים לבין הגדרה של מעשה לעניין מלאכת שבת. שני דברים שונים. בואו נדבר רגע על נזקים. נזקים, אני לא חייב בגלל שאני עשיתי מעשה, אני חייב בגלל התוצאה. יצרתי מזיק, והמזיק הזה גרם נזק. אם הוא לא היה גורם נזק, לא קרה כלום. האיסור הוא לא לעשות, האיסור הוא התוצאה, מבחן התוצאה. נמחיש את זה רגע. היה סיפור מאוד ידוע, שדן בו רב חיים, ואני רוצה, זה מובא בספר זיכרון אוהל ישעיהו, בעמוד תף עם חיית, הרב חיים הזה הוא יפהפה. תשמעו את הסיפור שהיה. בסוף המאה ה-19 הפיסו באנגליה פול בערך של פני אחד. רוש מן רוש. אלא שבטעות במקום לכתוב פוסט אופיס, כתבו פוסט פייד. הדואר שולם. ברגע שעלו על הטעות, השמידו את כל הסדרה הזאת, סדרה עם טעות. יצא מהקו, אין יותר. אבל מה? שהשמידו, שניים נותרו לפליטה. שני בולים שהם עכשיו מוצר אספנות. אני לא יודע, אני הייתי משלם על זה פני, זה בקושי שווה פני, זה גם פני לא שווה. דפוק לא, אבל לא. לאספנים זה שווה הרבה. למה? אני לא יודע. קיבלתי, זה שווה לאספנים. לאספנים זה אגם צמציה, זהו, זה בול יוצא דופן עם טעות. בול עם טעות. בול כזה, קראו לזה בול הפני השחור. והוא היה שווה, כל בול כזה, 50 אלף דולר. שני בולים, 100 אלף דולר, שייכים לבן אדם אחד. בא בן אדם והזיק לאחד הבולים, הרס אותו. כמה הוא גרם נזק? 50 אלף דולר על המקום. מה הבעיה אבל? ברגע שהוא הרס את הבול הזה, הבול שנשאר לפליטה הוא היחיד בעולם. עכשיו הוא לא שווה 50 אלף דולר, אלא 150 אלף דולר. יוצא שהבן אדם הזה בעצם, בעיה כלכלית, לא ניזוק. קודם היה לו שני בולים של 50, סך הכל 100.
עכשיו יש לו בול אחד, אבל הוא שווה 150, הוא דרביע. עכשיו ששואלים מה אני עשיתי לו, האם אני עשיתי לו נזק או הרווחתי לו? הרווחתי לו, יש לו עכשיו 150 אלף דולר במקום 100. אז אני לא שותף איתו, בסדר, אבל לא הזקתי לו. בא בן אדם הזה ואמרת שלם עם זה על הבול פני השחור שהרסת לי. אתה הרסת לי בול של 50, הרסת, תשלם עליו. זה שאני על הבול השני שלי מרוויח, זה אני מרוויח. מה אתה שותף שלי על מה שאני מרוויח? אני מרוויח, זכותי להרוויח. מה זה קשור אליך? אתה שותף. אתה גרמת נזק לבול הראשון. שאלה שאלתית מאוד. אם ההגדרה היא לעשות נזק, לא פעולה מזיקה, אלא לעשות נזק, נזק יכול להיות לגברה. אפשר להגדיר, להגיד, שאני לא גורם נזק לבולי, אני גורם נזק לבעל הבולי. מה זה? אני לא גורם נזק לבול, הבול הוא חפצה, כלום. אני גורם נזק לבעל הבול, לבעל הבול לא הזקתי. זה לא שהוא הפסיד ואחר כך הרוויח. הפעולה הזו עצמה גורמת הפסד לכאורה ולרווח. אם הוא היה עושה את זה בעצמו, הוא לא היה מזיק לעצמו, הוא לא משיגנר להפך, הוא מועיל לעצמו. אז הנה, אני לא גרמתי נזק, גרמתי תועלת. השאלה הזאת היא באה לדיון, רב חיים, רב חיים סולובייצ'יק, אמר, יש גמרא בבבא קמא, בדף ג', באב הנזיקים של שן. אז כתוב שם ששן, התכונה שלה היא מחליה קרן. היא הורסת את הקרן, מחלה אותה עכשיו, כשהפרה אוכלת. עכשיו, הבהמה אוכלת שחת. האכילה הזאת של שחת מועילה לשדה. למה? כי כשהשחת מצויה, לא גדלה כל כך הרבה תבואה. תופס מקום. ברגע שהבהמה אוכלת את השחת, כן, זה כמו נניח יבלית, מוציאים את היבלית, אז גדלה יותר תבואה. עכשיו, מה קורה? במקום תבואה של נניח 1,500, יש לי עכשיו תבואה של 2,000, אבל בינתיים אכלו את השחת, האם משלמים על השחת הזה? אז הרשב"א כותב שם, נראה לי, דשחת זה לא נקרא בכלל יקר, כל שזרעה לתבואה. למה? תדע, שבעלי התבואה משלחים שן בהמותיהם בשדותיהם כדי לאכול השחת, ואחר כך תצמח התבואה ותצליח יותר. מכל מקום, אם בא בעל השחת להשתלם, משתלם לפי נזקו, ולא כל מה שהבהמה מגרעת מהפירות נקרא מחליה קרנא. הוא אומר לפי נזקו, גרמת נזק, לא גרמת נזק, גרמת תועלת. אז אומר רב חיים, אתה לא תשלם פה על בול הפני השחור. זאת אומרת, אני לא משלם על פעולה, אני משלם על תוצאה. ובוא נבדוק מה קרה לך תוצאה מהדבר הזה, הרווחת או הפסד. זאת ההגדרה. אני משלם על מעשה שגורם תוצאה של נזק כלכלי, זה מה שמשלמים, לא על מעשים. כן, אנחנו לא פה דנים שאלות מוסריות, אנחנו דנים פה בנזיקין אם הזקתי או לא הזקתי. זהו, זה הדיון. לעומת זאת, בוא נדבר עכשיו על שבת. שבת אסור לי לעשות פעולה של יצירה שהיא מלאכת מחשבת. האיסור על המעשה, כן, נכון, ההגדרה היא מלאכת מחשבת, מלאכת אומנות, מלאכת יצירה, אבל הרעיון הוא שאני זה שגרם את זה, אני יוצר את זה. כתוב בשבת קכ"ח עמוד ב', לא תעשה כל מלאכה, מעשהו דעשה, הגרמה שרית. אם זה לא מעשה שלי, זה שנוצר לא מעניין, אותי מעניין שאני יצר. זאת אומרת, בשבת זה לא מלאכה, אלא מעשה מלאכה. האיסור נובע מהעשייה שלי. אם יש רוח, אז העשייה היא לא שלי. העשייה היא, יש כוח אחר שמעורב. אני רוצה אולי אפילו לומר כך, תראו, בן אדם מנצל את כוח הרוח, כן? תוצאה שברור שתבוא. ויש קשר סיבתי ברור, התוצאה מיוחסת אליי, זה אני עשיתי את זה באמצעות הרוח.
אבל בואו נחשוב את זה בצורה הבאה. האם אני יכול להגיד, זה אני, מעשה ידיי להתפאר, זו יצירה שאני עשיתי, אני יצרתי, או שזה ייראה כמו השור שיש לו זבוב על הראש והוא חורש, והזבוב אומר, אני והשור חרשנו ביחד. נכון, אני ניצלתי את האש, ניצלתי את הרוח, אבל זאת לא תוצאה שאפשר לייחס אותה לכוח שלי. זה לא אני יצרתי. העשייה הזאת היא לא עשייה שלי. אז בנזיקין האיסור הוא על התוצאה. זה בכלל לא מעניין, כן? שברגע שאדם יצר מזיק, הוא שם סכין או אבן על הגג, והרוח העיפה את זה, הוא יצר מזיק. יש קשר, קשר סיבתי בין התוצאה למעשה, במבחן התוצאה זה אתה. שם מעניין אותי הקשר הסיבתי. בשבת לא מעניין אותי הקשר הסיבתי. בשבת מעניין אותי האם אתה עשית את זה. זאת יצירה שלך? והתשובה היא לא. גרמה היא לא אני. נראה שזה מה שכתוב באבני נזר. בתירוץ של אבני נזר. אני רוצה להראות לכם את הנשון של אבני נזר. אחרי שיש את ההבחנה הזאת כפי שראינו אותה, יכול בהחלט להיות שזאת הכוונה שלו. כי הוא כותב ככה, אישו משום חיציו ילפינה מדכתיב המעביר את הבירה, ובממון גרמי חייו. ראינו משום דה הזק נעשה. ההזק נעשה. על כן חייו אף שאינו מזיק בידיים ממש. וכן ברוצח, הרציחה נעשתה. אבל שבת, המלאכה נעשית מאליה, אין כאן שום סרח איסור. הרי מותר לעשות מבעוד יום מלאכה שתעשה בשבת, ואין חיוב רק על מעשה האדם בלבד, על כן באינם בידיים ממש, ופטור על אישו משום חיצר. זאת אומרת, מה שהוא אומר, אם אני מניח סיר על האש, אם אני מניח אותו בשבת, הוא מתבשל, אז זה תהליך שאני בעצמי יוצר אותו, ואני יוצר אותו בשבת, כל התהליך. זה הסוף. אבל אם אני מניח את הסיר הזה על האש בערב שבת, זה גם תהליך. כן? זה תהליך. אבל מה קורה? אין איסור פה על התוצאה, האיסור על המעשה. מתי עשיתי את המעשה הזה? המעשה הזה זה אישום משום חיציו, כן. אבל מתי עשיתי את החיציו הזה? מתי הריתי את החץ הזה? ביום שישי. לא עשיתי בשבת כלום. זאת אומרת, האיסור הוא לא על התוצאה שחלה בשבת. האיסור הוא על מעשה בשבת. לא עשיתי מעשה בשבת, אין בזה איסור. לפי היסוד הזה, אפשר לבאר גם את הרמה ביחס ליורק ופזרה אותו. איך? בוא נחשוב דקה. אילו האיסור היה על התוצאה של המלאכה, אז במלאכת זורה יש תוצאה, אני מבדיל בין שני דברים, כן? אני מבדיל בין בער לבין מוץ, כן? בין הגרעינים של התבואה שאני צריך אותם, למרות שאני זורק אותם. התוצאה הזאת לא קיימת כשאני ירקתי והרוח פזרה רסיסים של רוק. אין הבדל בין הדברים השונים, פה רוק, שם רוק, תו רוק. לכן גורס אלפי מנשה שאין חיוב משום זורק. אבל אם מבינים שאיסור מלאכה בשבת הוא על המעשה, אז אין הבדל בין מי שזורק תבואה למי שזורק רוק, כי המעשה הוא אותו מעשה של הפרדת שלם לחלקיו באמצעות רוח. בהגדרה אין הבדל. עכשיו, העובדה שיש הבחנה, זאת הבחנה בתוצאה, אבל זה לא הבחנה בהגדרה של המעשה. אז אפשר להבין את הפסק של הרמה, כן, שזה נקרא חיוב משום זורה. עם אבני נזר עוד לבד לא הייתי מבין, אבל עם המהלך הזה בתוך אבני נזר, זה גם מתרץ את הדין של זורה. כן? אז
הרעיון הוא, כן, שהמעשה הוא זה שעשו. זה התאים לי עם עוד דבר, יש נתיבות ידוע, שגם לפי מי שאומר שיש שליח לדבר עבירה, בחילול שבת אין שליח לדבר עבירה. למה? כי הוא אומר, בשבת אתה צריך לעשות מעשה. לייחס לי, אתה מייחס לי תוצאה בשליחות. אתה לא מייחס לי פעולה. אני עצמי נח, שבת הזאת אני נח, לא עושה שום דבר. מישהו עשה וזה מיוחס אליי. בנזיקין יש איזה תוצאה. שבת אתה צריך לייחס לי מעשה. מעשה אי אפשר לעשות על ידי שליח. תוצאה משפטית יכולה לעבור. מעשה לא. הנה לנו הבנה לגמרי לגמרי שונה של דיני הנזיקין מהלכות שבת, ועם ההבחנה הפשוטה הזאת, פתאום כל ההלכות הללו מתיישבות זו עם זו, ואנחנו מסוגלים להבין אותה. זה היה האומנות של הלומדס, שיכולת ההפשטה וההבנה וההסברה המדהימה של הרב אזרחי, ועכשיו אנחנו יודעים עליו לא רק את מה שעולה מתוך תיאור דמותו, אלא גם מתוך טעימה של משהו מדברי תורה.